טול, מסיבת הפתעה פרק? 88. 89. 89 כבר. 89. זה 89 שבועות שאנחנו נפגשים כאן. זה מטורף. כן. היום יהיו לנו הרבה הפתעות בפרק. שהכנת לי? כן. וגם אני הכנתי הפתעות, נכון? כן, נשים אותם בצד אולי. נשים אותם אולי בצד. מה? למה? כי אתה הולך לעשות... אני מרגיש שבפרק שעשית לי הפתעה, שהופעת עם הלהקה, זהו, הפרק הזה... אני חושב שהרמת את הרף כל כך, שאני עכשיו הולך להפתיע אותך במשך חצי שנה רצוף עם דברים, ולא לתת לך לדבר אפילו, מילה. די, נו. כן. זה רומנטי קצת. אז, כן. כן, זה בסדר, זה קצת אני רומנטיקה. רוצה להחזיר לך אהבה, ואני לא יודע... אתה מחזיר... תקשיב, עצם הנוכחות שלך פה, והזה שאתה עם זקן כל כך גדול שהולך כולו... הוא לא גדול, הוא עבה, אבל. רגע, רק נגיד שיש פה צוות שכאילו מצלם את הדבר הזה, בוא נגרש אותו כבר. נכון, יש זקן כאן מצלמים עליך כתבה לאייס. כוכב ארץ נהדרת חושף. אני באייס. אני באייס. זה לא רק עליי, זה גם עליך קצת. לא, לאן מצלמים אותך? זה בגלל האלבום, מה שקרה, בעצם בגלל הפרק המפורסם הזה, יוצא אלבום לייב שלי, מספר 3, וזמן לחגוג את המוזיקה. איזה כיף, כן, אפשר. הולכת להיות הופעה ב-24 לחודש, לאוגוסט באזור, ואנשים יבואו ויראו את ההופעה. זה השקה. ואתה תבוא, אני מקווה. אם יבוא לך. תודה פני! לא, אתה לא חייב, אני לא מחייב. ב-24 למה? לאוגוסט. אוי, אני חולה. יש לי סידורים. אני עובר ב-26. זה אתה בדיוק במעבר דירה, לא תוכל להגיע. אני אגיע. איזה חתיך. בשבילך אני אגיע. מסיבת הפתעה 89, יהיה תענוג לא לשכוח, שאם אתם רוצים לתמוך בנו, בטח. אז לדבר עם בוטר. אז טל אפשר לשלוח לו ביט, יהיה פה את המספר. רגע, לבוטר יש משהו להגיד. אני חושב שזה חשוב להגיד בהזדמנות זו, שביוטיוב שלנו יש קטעים שהם בונוס. זאת אומרת, יש קטעים שהם לא נכנסים לספוטיפיי, לא לאפל מיוזיק, אז מי שמאזין וצופה אדוק, שייכנס ליוטיוב, קל מאוד למצוא את הקטעים האלה. ושיגיבו אם אתם רוצים לעזור לנו, הדבר שהכי עוזר לנו זה תגובות ביוטיוב. זה תגובות גם ביוטיוב וגם באונלי פן שלנו. ודירוג, ולדרג אותנו, ו200 שקל בביט, 280 שקל בביט לטל. אני לא רוצה היום כסף, אבל מתן, אתה צריך? 720 שקל יעזור לי מאוד. מכל אחד? כן, ספגו אותי, מה קרה? בכיף. יאללה. טה-לה-לה-לה-לה. זה מגרד לי בפופיק בקצה של הזין. אגב, טל, אתה יודע איך קוראים לאנשים שבאים מארגנטינה ומצטרפים לפרטנר? עולין חדשים. כי זה עולין פלוס. עולין חדשים. עולין חדשים. בגלל שיש להם מבטא. אני אשאיר את זה למקצוענים. אבל טול, אתה יודע שעוד חודש אני עובר דירה. ומעבר דירה זה לא קל זה לא קל על חברים. וזה איכשהו תמיד יוצא בתקופה לא נוחה כזאת. פרטנר חברים, עושים לכם נחת. אתה יודע שאינטרנט הסיבים הכי מהר של פרטנר שמבטיח גלישה מהירה ויציבה בבית לצד פרטנר TV פלוס. כן, וגם אני אקרא מעניקה לכם את חוויית הצפייה המושלמת והמשתלמת ביותר עם התוכן הכי חם, נצפה ואהוב בישראל, עם כל הפקות המקור המובילות, כמו בלאדימורי. פאודה, תוצרת בית. תוצרת בית. את כל אלה, גוטר אמר שאפשר לראות בפרטנר TV פלוס. אני קורא לו בוטר, אבל מה שתרצה. פרטנר TV. 59 שקלים לחודש לשנה. ותודה לחברים מפרטנר. אתם יודעים שאם אתה רוצה להצטרף, מה אתה מחייג? אתה לא מחייג, אתה מתייג כוכבית 2300 או מחייג כוכבית 2300. פרטנר. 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 מסיבת הפתעה מבית הפודיום האוס. האוס. אז טל הוא אחלה של בחור, והוא בחור טוב, ואנחנו לא לכלכנו עליו בכלל. הבאתי לך כדור. כן. אני אשמח, אנחנו יכולים לדבר חופשי פה עכשיו? אני לא יודע. לא. קבל עוד כדור. תודה רבה, תודה. מתנה ממני. קח מיינה. מיינה את הערק שלנו. זה שלנו, זה של הפרקים שלנו. זה כנראה שמשהו שקשור, לא קשור ל... לא, זה של מקליטים פה את הפודקאסט ציון 3, אז... זה כיף. אתם משווים אחד על השני בפודקאסט. כן, בדרך כלל כן.
מתן! היי, טל, מסיבת הפתעה, פרק... פרק 60, איזה טוב אתה מריח. אתה מריח כל כך טוב. אתה יודע אבל מה זה? זה הבושם הירוק. אני גם שמתי את הבושם שאייל הביא לי, נו? ולדעתי אין חברה כזאת, באמת הוא הוא הביא לי המציא? כזה... אין דבר כזה? הביא לי, איך זה נקרא? משהו מומצא, כן, נו. טעימה כזאת. טיזר, טיזר. דוגמית. שפיך. טה-נה-נה-נה-נה, טה-נה-נה-נה-נה, פם פם, טה-נה-נה-נה-נה. טול, אני רציתי לשאול אותך שאלה. כן. רגע, איזה פרק אנחנו, גוטר? 88. די, מתקרבים לפרק 100. 89, סליחה, 89. אתה יודע שבפרק 100 הולך להיות דבר מטורף בה. זה לא הולך להיות, ואנחנו נדבר על זה, אני כועס עליך. לא נדבר על זה. זה אוקיי. הולך להיות. זה לא יהיה. זה כן יהיה. מה יהיה? אתה התחייבת. הוא מה, רוצה לגלח לי את הזקן. לייב. כן. אנחנו כי נביש מקצוע. בפרק הראשון אמרתי לו שיש לי את הסנטר, כאילו, הכי קטן בארץ. ממש קטן, כאילו, חייבים מוגזם. לגלות את הסנטר של מתן. לא חייבים. זה כמו ג'יימס הארדן ב-NBA. אתה כן. מכיר את זה? 20 שנה מנסים לעשות... כן, את זה, כן, ומישהו זהו. יגיד לו, אתה תצליח. אנחנו נדבר על זה, אנחנו לא נעשה את זה, אתה גם אנחנו עשית... נעשה את זה. זה לא אנחנו נעשה, זה אתה תעשה, כי התחייבת בפני העוקבים וגוטר, או לא גוטר, בוטר. בוטר, לפני בוטר. זה השם החדש שלו, בוטר. איזה כיף. בוטר. יואו, מדהים. אני רציתי לשאול אותך שאלה, משהו. כן. ואני צריך תשובה כנה, כי אני עכשיו חוויתי חוויה, טול. שעתיים בפקקים. לא. חוויה אחרת. עברתי את זה בסדר. אוקיי. שעתיים בפקקים. בכלל לא בא לי להרוג מישהו. מה, אז למה אתה עושה עם העיניים ככה לא בצורה כלום, מוזרה? אני רגיל ככה. זה הרגיל שלי. אולי, אתה יכול להחזיק מעמד כל הפרק ככה? זה יהיה נורא יפה. תחשוב, שעה וחצי בן אדם הזה ככה. חבר. טול, אם אני נכה צה"ל עם פוסט-טראומה, כן. האם מותר לי להשתין בשירותי נכים? טעם. טה-נה-נה-נה. קודם כל, כן. כי אתה נכה. אבל אני לא באמת צריך כאילו שירותים כאלה גדולים, זה לא נכות. אבל לא היה מקום בשירותים אחרים? לא היה מקום. אז אתה יכול. אני גם עושה את זה לפעמים. אחריי נכנס אני אדם, מודה, אין לי שום נכות, חוץ מזה שאתה... אבל לא, יש לי תו נכה באוטו. אז אני יכול. אגב, אני לא יודע אם אתם יודעים את זה עליו. שאלה אם זה מספר 1 או מספר 2. לא, נכון. פיפי. רק פישפיש? פיפי זה בסדר. אפשר, כן. אני לא יודע אם אתם יודעים את זה על טל, אני לא יודע אם תכניסו את זה, כי הוא לא נוהג לדבר על זה. הוא אימץ ילדים, הוא לא נוהג לדבר על זה, אבל זה לא משהו... בסדר, עזבו, תחתכו את זה, זה לא... לא, לא. ואתה יודע מה מדהים? כן. שהם, אתה יודע מה הם? מה? לא להגיד. לא אסור להגיד. עדיף לא להגיד, זה יבלבל את האנשים. כן. אוקיי. איך יכול להיות? לא, לא, לא. אתם יכולים לצאת מפה בבקשה? איזה מלך. טול שלנו. יאללה, אז ביי, זה תודה רבה 14? ואנחנו נפגשים שבוע הבא. 14 לאן זה ערוץ 14? טול, אני סיפרתי לך פעם... נו. מה? בסדר. גוטר, אולי נתחיל עם זה שהכנו? בפינה? עם הפינה החדשה? כן, הכנו פינה חדשה. די! פינה חדשה במסיבת הפתעה! שים את הפתיח! אפשר להגביר, גוטר? זאב זאב, צעקתי לכולם, זאב זאב, פרידמן המושלם, זאב זאב, כותב מילים, זאב זאב, זין על השועלים, זאב זאב, מה זה זייף זיין? ממש מהלב, זה אתה שלך? זאב זאב. וואו, בואי ברוכים הבאים למסיבת הפתעה פרק 89 ולפינה החדשה שלנו. זייף זיין? מדרגים פוסטים באינסטגרם של זאב פרידמן! איזה התעסקות בעצמנו. חבל על כל איזה כיף. אפשר לשים את הפתיח עוד פעם, גוטר? וואו, זה מעולה, מה זה? תשמע. זאב זאב? זאב זאב, צעקתי לכולם, זאב זאב, פרידמן זאב. המושלם. וואו. זאב זאב, יו, אני כותב חייב לשלוח. מילים. זאב זאב, זין על השועלים. יואו, מצוין! זה אתה כתבת את המילים זין לשואל? אבל... כן. זאב זאב. וואו, מדהים. תמר לפני כמה ימים שאלה אותי, אבא, משהו על אוכל.
תשאל את הצ'אט, משהו על מה הוא אוכל. אוכל? אז הוא אוכל, תתפלא, הוא אוכל חרקים. אתה לא יכול לעשות לי את זה. באמת? זה מכאיב לי בזין. כן, אבל הוא אוכל גם מלא... שועל הוא לא חיה שאוכלת בשר? גם, אבל לא כל כך. זאת אומרת, הוא אוכל קול. אם יש. אם יש, הוא אוכל, הוא זורם. אבל הוא אוכל גם כל מיני חיות. טוב, כן. זאב. טל, בוטר פה שלנו, שזה השם החדש שלו, אולי יום אחד נספר למה קוראים לו בוטר מהיום. בוטר! איזה כיף. בוטר עם הבת פלאג. זה כש... בוטר עם הגת פלאג. בוטר שלנו. שלח לי השבוע כמה פוסטים חדשים, ישנים של זאב מהארכיון. ישנים אז שלו? כנראה ישנים. אבל הוא פתח לפני איזה שנה, מה הוא כבר כל כך ישר? כן, אבל... יש לו קילומטראז' בוא'נה. אבל בגלל שלא סימנו כוכב, הוא גם מעלה בקצב של הודיה פינטו, תכנים. ולכן... בחרנו... זה לא נכון, הוא מעלה פעם בשבוע. כן, כמו שאמרתי. הודיה כן. ולכן, במקום השלישי בדירוג הפוסטים של אוי. זאב, ככה. אין תגובות עדיין. אני מקריא, זה כדאי להיכנס ליוטיוב בשביל לראות את התמונות שמצורפות. דירוג הזאב פרידמן, טול... זה לא הדירוג של זאב, זה הדירוג של הפוסטים של... זה הדירוג של הפוסטים של זאב. דירוג הזאב פרידמנים הגדולים. הפוסט הזה, רואים את ליאור לבוש כמו נפוליאון? נפוליאון, בונפרטה. בונפרטה, והוא כתב, ליאור אחיהם של אייל ותמר מתגייס בשבוע הבא, בגלל שהוא לא תלמיד ישיבה, הוא חייב ללכת לצבא, אבל עדיין מתלבט לאיזה צבא. ומה שהוא עשה פה ב-AI, הוא פשוט שם אותו במלא צבאות. בנייבי סילס, והוא שם אותו, מה זה, הוא חייל טורקי? פרש טורקי? אני חושב שזה גרמני ישן. זה פה במלחמת העולם הראשון, זה כן, לא כן. רואים, אבל הוא קיבל בדיוק כדור עופרת לירך. במקום השני, אוקיי. בדירוג הפוסטים של לא, אבל זאב פרידמן. הזמריר שהכנת, זה הזמריר... אפשר לשמוע אותו עוד פעם, גוטר? כן. זה לא רק להגיד. אולי תשמיע רק... וואו. תקשיב. זאב, זאב, מי מוחא כפיים ב-AI? זאב, זאב, פרידמן המושלם, זאב, זאב, כותב מילים, זאב, זאב, זין על השועלים. זאב, זאב, דירוג הזאב, וואו. דירוג הזאב ממש מהלב. זאב, זאב, אוקיי. פה הוא העלה פוסט שרואים בו 3 נשים הודיות, לדעתי, הן הודיות? כן. או 2 גברים הודים לא, זה אישה. נשים, אני מכיר אותן. הן נשים, כולם. כן, הם לא יבינו כל כך את השפה שלנו, למרות שהימנית כן הימני. יודעת. הימני. לא, הימנית, אני... זה תפלא ב- ריטו? לא, ריטו זה בצד שמאל. ואנבל? ריטו, אתה יודע שהיא אוהדת מכבי נתניה, נכון? זה כן, נראה כן, כאילו, כן. היא באה בדיוק ממשחק של ריטו נתניה. גדלה על מכנס. מה? היא גדלה על מכנס. אז במקום הראשון, פדופיליה, וואו. כן. אוקיי, אבא שלך העלה תמונה של הרבה ילדים בגן, כן. וכתב, הזדמנתי פעם לשבועות בגן של הנכד שלי ליאור. אם יש פדופילים שרואים את הפוסט הזה, מתאכזבו, כי היום הילדים האלה הם חיילים. וואו, וואו, מה זה? זה מבריק בעיניי. וואו, איזה איש מוזר אבא שלי, אה? מעניין עם פדופילים, כאילו, זה מעניין אותם שזה מה? צולם פעם. אולי יש פדופילים של פעם כזה? לא, יכול להיות שהם כזה... שאוהבים- הם מה זה? אוהבים תמונות של פעם. לא, אבל הם כזה, מה זה, צולם ב-2004? לא, זה כבר לא, זה לא עושה לי, זה דאונר. אבל זה בדיוק הבדיחה של אבא שלי, בגלל שהם כבר חיילים, הם כבר לא ילדים, זה לא כן, מעניין אבל אותם. השאלה אם הם באמת מתאכזבים או לא. אז בוא נעלה על הקו פדופיל. אז טל, ההפתעה הבאה שלנו הולכת להיכנס עכשיו. מה שלומך, טול תעלול? וואו. מה שלומך? מצחיק. בסדר גם. זהו, סיימנו כן, זה סוף אותה? הזה. לא, זה פינה חדשה, אנחנו נמשיך בה, לא? כאילו... כן. כן, מדי פעם נעלה דברים. נעלה דברים של זאב פרידמן המושלם. זה מגרד לי בפופיק בקצה של הזין. כולם כאן יודעים כמה אנחנו מדברים על זה שהכסף שלנו צריך לעבוד, אבל עדיין יש אנשים שמפחדים לעשות את אני הצעד מפחד הראשון. לעשות את הצעד אני הראשון, רואה עליך, מה טל, לעשות? קודם כל תירגע. אוקיי. דבר שני, תפסיק לרעוד. דבר שלישי, זה אני באמת רוצה לשאול מפחיד. כמה שאלות. כמה אני משקיע?
אולי בכלל אין לי מספיק לשים. ובאיזה סטנדרט לשים? בדיוק בשביל זה, חברים שלנו מאינטראקטיב ישראל, באיזה שזה סטנדרט הם? סטנדרט אמריקאי כמובן, הם תודה. פיתחו אפליקציית השקעות חדשה למתחילים, שתהיה לכם נחיתה רכה למי שבתחילת דרכו, אני יודע שכל נושא ההשקעות, חשוב לך שיהיה לך נחיתה רכה. נכון. את הנחיתות הקשות, כבר היינו שם. כבר היינו שם, כבר אנחנו נחתנו לא רוצים. קשה, אנחנו רוצים נחיתה רכה. תגיד, יש להם דמי ניהול? לא, רגע, אז יש להם את האפליקציה החדשה, שהיא בעצם נוחה ופשוטה לתפעול, והיא מתאימה בול למי שמתחיל בתחום. מה שאלת אותי? כמה זה הדמי ניהול שלהם? אין דמי ניהול מה בכלל, אתה אומר? אין מינימום להפקדה, זה אומר שאתם לא צריכים סכום מסוים כדי פשוט להתחיל, ולחברי מסיבת הפתעה יש את ההטבה שלנו, החזר עמלות של עד $50 בשלושת החודשים הראשונים. תודה רבה. ההטבה ניתנת עד לתקופה של 3 חודשים מפתיחת חשבון בכפוף להפקדה של 10,000 שקלים חדשים. אינטראקטיב ישראל לא מקנה ייעוץ השקעות פרטני המותאם לצרכי הלקוח, ואינה מהווה המלצה או שידול לביצוע פעולה בשוק ההון. נדבק לי השיר שלך, זאב, זאב, זין שואלים. אז מה שלומך מתן? זאב זין שואלים. לא, אני ממש בסדר, אני מנסה לחשוב אם משהו השתנה. זה ימים קצת טיפה עמוסים בשום מה, אבל בסדר, ימים... בטוב, בשמחה? בטוב, בשמחה מאוד, כן. מה, הסרט תשמע, עולה? הסרטים עולים, כל הסרטים עולים. שניהם? לא, איזה מהם? רגע. יש לך את ההוא שהיית קברן? זה לקח זמן, כי קברן? אנחנו צריכים עוד לסלם השלמות. לא, אני זוכר את העלילה, אני לא רוצה לעשות יש ספוילר. את הבטחן שעולה שבוע הבא בפסטיבל... הופה. פסטיבל ירושלים. זה עם שולי רן וגידי. עם שולי. הולך לעלות גם גבעה 338, ראיתי סרט מאוד, הג'ינג'ים, מה זה אני אוהב אותם, כאלה כיף. חמודים. סרט חמוד מאוד, והאלבום הולך לצאת. בוא'נה, תקשיב, זה בזכות טירוף שאתה גוטר- מוציא בזכות אלבום. גוטר, לא בוטר, זה לפני שקראו לו. בית הפודיום וסיבה. קודם כל זה בית, כן, גיא זה ופריד. אשכרה בית הפודיום, עשו פה דבר מדהים, ואני עכשיו עובד, בגלל שזה לייב, אנחנו מכניסים גם כל מיני קולות, וגיטרות, ו12, שלחתי לך הקלטה, אני מכניס כל מיני גיטרות כדי להרטיב את זה קצת, כדי לשנות, יש כמה דברים שגם עשינו טעויות, זה טבעי לעשות טעויות. בסדר, זה לייב, מה? בדיוק, אז, וזה יצא בתור אלבום, בוא'נה, איזה אלבום כיף. קצר, איזה מגניב. כן. אתה קולט? אתה קולט? אתה קולט? אתה קולט? אתה קולט? בוטר קולט! אני אקצר רגע, כי אני רוצה זה. קוראים לו בוטר, סיפר לנו חבר משותף, לא חשוב שמות, הוא היה פה היום, דיברנו איתו. הוא סיפר לנו שבמקום עבודה מסוים, בוטר עבד תקופה, והוא התפטר במקום עבודה, וקראו לחבר שלנו, בוטר. למשרד המנכ"ל, והמנכ"ל אמר לו, מה שמעתי, בוטר מתפטר. תקשיב, זה הזמריר הכי טוב שמישהו כתב אי פעם. זמריר. זה זמריר. באותו מקום שקראו לגוטר בוטר, אני גם עבדתי. וקרה לי משהו דומה. מה קרה לך? אמרו לי, בוא תכתוב פה איזה משהו קטן, ואמרתי, לא, אין לי משהו. לא, זה משהו בדיוק. קטן. ואמרתי, לא, אין לי, באמת, אין לי סבלנות, אין לי זמן, אין לי זה לא זין שווה את לזה. זה, זה לא זה. אמרו לי, תקשיב, המנכ"ל פה ביקש באופן אישי, שתעשה טובה, וזה. אמרתי, אתה יודע מה? יאללה, אני אעשה את זה בשבילו. כתבתי את הדבר, מגיעים ליום צילומים, המנכ"ל עובר מולי, אני אומר לו, מה נשמע? הוא אומר לי, תזכיר לי את השם. היית צריך להגיד לו בוטר. בוטר, טה-נה-נה, טה-נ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 ה תקשיב עכשיו, מתן, אתה הולך לראות, יש פה כל מיני, אוקיי, אתה הולך לראות את אחד הדברים הכי מצחיקים שאני חושב שקיימים היום ברשת. אוקיי. יש בחורה שמעלה פוסטים עם הכלב שלה, רוז קוראים לה. אני לא בטוח, כי... לא משנה. Y'all, תראה I את זה. have taken some תראה את time זה. off because I haven't really been feeling too well. Tino hasn't really been feeling too well either. So we took some days off to get our health back in order. As you can see, he's just now starting to feel better. He wasn't his normal self שרואים, for the תקשיב. past few days, but now זה, he's back. אני יכול לראות את זה כל היום. Hold on. This is
ridiculous. הכלב הזה כנראה יש לו איזה הפרעת קשב Let it go. פסיכית. זה You gotta get יורקשייר, mine? Get it together. Hold on. עכשיו תראה, אבל לא, הוא Now that גור. he's calm, הוא לא בדיוק we גור. are היא in the עסוקה process באיך of היא going רוצה through a transition, and בעצם we're trying to לחנך heal. אותו. We're on היא a רוצה diet. לסדר לו Tino את ה... is taking some שיתנהג time יפה. out to control למה אתה himself, בשוק? right? אני גיליתי משהו שם. מה? So Tino is a baby, so תראה את הפנים sometimes שלו, it זה is אותו פנים normal כמו for של the- שושה. כן, כן, בגלל זה אני מראה לך את זה. עכשיו Sometimes תקשיב, it is normal for היא them to זורקת catch אותו כל פעם colds, הצידה, זה כמו but he's זה כמו feeling a כזה lot תוכנית better של than what he ילדים was. שכאילו יש בובות So we're כאלה, just happy that היא זורקת he's אותו back כמו to his בובה normal הצידה והוא self. חוזר. You okay? עכשיו, מה יש היא לה על כזאת- הראש גם? לא יודע, תשמע, היא נורא מצחיקה, היא יודעת שהיא מצחיקה, היא מאוד חכמה. היא אמרה, אתמול ראיתי פוסט שלה, היא אומרת, אני הולכת לה, יש לי דייט היום עם, היא רווקה כנראה, יש לי דייט, ואני אמרתי לטינו שהתנהג יפה, ואז הוא בא אליה, מתחיל לעונן עליה. תקשיב, זה דברים, זה כל כך מצחיק, וזה מושלם, כי היא כאילו זורקת אותו, אבל היא נורא עדינה וחמודה, היא ככה מסובבת אותו. תראה, הוא עם הראש למעלה למטה והוא ממשיך לנשוך. כן, אי אפשר להפסיק להסתכל על זה, כי זה... יש בה משהו מקסים בבחורה הזאת, יש לה קול מרגיע, והיא נורא מצחיקה. וואי, טל, אני יודע שהייתי אמור לצחוק, אבל התרגשתי מזה. לא, זה גם מרגש כי פתאום גיליתי וגם מה לא... זה. אתה תראה את זה בבית, אתה נורא תצחק. בדרך כלל כשעושים קקי רואים את זה. כן. אני אשלח לך כשאני עושה קקי הודעה, אתה יכול לאחרי קצת. אני יכול לשלוח גם לבוטר. הייתה לי כלבה שקוראים לה פוגה. וואו. בגדול, איזה סוג היא הייתה? אני חושב שפודל, אבל לא באמת יודע. תראה, דודה שלי, סימי, שימי מיודעתנו. סימי, כן, סימי, אהובתנו. חברתנו היקרה, היא בדיוק נכנסה להיריון, והיה וואו, לה קשה, מזמן. מזמן, אני מדבר איתך לפני 20 שנה? יותר. וואלה. אולי כמעט, אתה יודע מה? הייתי בן 8. 25 לפני שנה. 27 שנה. לפני כן. 63 שנה, אתה מגלה שאני בן 71. כן, פתאום איש מבוגר. בעצם פוגה הייתה פודלית שחורה, יפהפייה. הייתי עושה לה קוקו ממש, כדי שהיא תוכל לראות את העיניים, כי בתקופה ההיא לא היה לנו כסף לספר של כלבים. אני גם לא חושב שיש מקצוע כזה, כאילו היה מקצוע כזה. היית צריך להפריד לה את הזה? כן. פוגה, בעצם, היא הייתה האהבה הראשונה שלי. מה זאת אומרת? תסביר את זה. כשאתה מתאהב בבעל חיים, כשהוא מחתים אותך, כאילו, זה לא... אני מבין מה אתה אומר. כשהוא מחתים אותך, אני מבין לגמרי מה אתה מדבר. ואתה שלו, אתה שייך לו, וכלבה שמניחה עליך את היד, כאילו, אתה וואו. שלי. אז היא הייתה הראשונה בעצם שעשתה לי את זה. אני זוכר שזה הדבר הכי מוזר בעולם, אבל בשנת 2000, בדיוק, איך קראו לזה? לא בג 2000. קראו לזה אז... לא, כולם פחדו אז מבג מילניום, 2000. מילניום. כן, כולם החגיגות פחדו. המילניום. אני התנשקתי איתה במילניום. יש את ה-10, 9, 8, 7, נתתי לה נשיקה בפה. והיא הוציאה לשון? כן, ואני אז הוצאתי את ה... בן כמה היית? הוצאתי את ההתרגשות שלי מהתחתונים. היית בן 5, 6, זה לא, בסדר. הייתי בן 9. 91 אתה. ובעצם כשדודה שלי נכנסה להיריון, אז היא כבר לא יכלה לטפל בה, אז אני אמרתי לה, אני רוצה אותה. אני רוצה אותה, ולקחתי אותה אליי, והייתה כלבה כזאת של פעם, שמסתובבת לבד ברחוב, הולכת לשוק, הולכת למכולת, חוזרת עם לחם בפה, אפשר לקרוא לזה כלבה של פעם, אפשר לקרוא לזה דברים אחרים. מוזנחת זה המילה. לא, אבל פעם כלבים היו מסתובבים, אנחנו דיברנו על לא. זה שנעלם החרא הלבן, מהמדרכות. לא כל כך. דיברנו לא. על זה. כן. לא, דיברנו על זה, אבל זה לא כל כך נכון. זה לא בשכונה כלבה. שבה גדלתי, כלבים היו מסתובבים לבד. אוקיי. והיא הסתובבה לבד. כלבה משוטטת היא הייתה. כן. והיא לא חזרה. ויום אחד, לא, היא חזרה תמיד. תמיד חזרה אליכם? כן. והיית נותן לה לאכול? הייתי נותן לה לאכול. חיסונים וזה? חיסונים. אז בסדר. חיסונים וזה, הכל. בעיקר את הווזה. בעיקר את הווזה, מה שנקרא, מה שנקרא, הזנב עולה למעלה. לא, אוי ואבוי. אוי ואבוי. אוי ואבוי, לא, היא הייתה האהבה הראשונה שלי. אני מקווה שהיא לא אני שומעת את זה. היא כבר לא שומעת. כבר לא שומעת. אני אגב מבין לגמרי מה אתה מדבר, שאתה אוהב בעל חיים ראשון. תשמע, אני הייתי מביא כל הזמן בעלי חיים הביתה. אתה יודע, סיפרתי לך כן, את זה. בטח. יום הולדת 6, לא את כולם חגגת עם אהבתי. סבים. כן. מה? כן. חגגת עם סבים. לא את כולם אהבתי, אבל כשאתה אוהב בעל חיים לראשונה, זה באמת התאהבות כמו בבן אדם. טל, אני מדבר אבל על האהבה, כאילו, הרגש, לא פיזית, לא לזיין אוף עכשיו, כמו שאתה עשית. אוקיי. אוקיי.
אוקיי. אתה יודע, אני משאיר את זה פתוח, אוקיי. אני לא עונה. זה הכי מבאס. אני יודע שאתה משאיר את זה פתוח, כן. אני ראיתי את העוף. אתה לא ראית כלום, אתה לא יודע, אתה רק זה עד שמיעה. אבל אני יכול להגיד לך שאני, הרבה פעמים אני יוצא מהעיניים ואני מדמיין את זה. נחמד. כן. מה אתה בעצם בסיטואציה, העוף או אני? אני מכשיר קשר על השולחן. מיידיי, מיידיי. ובעצם יום אחד, באתי להגיד שושה, יום אחד פוגה חזרה עם כלב חום לבית של סבא וסבתא שלי. דבוקים, לא יודע למה זה... דבוקים, אתה יודע מה זה דבוקים? הם הזדיינו. הוא כנראה כן. זיין אותה. והם נדבקו. כן, זה קורה לפעמים. ואני בלחץ, אני מנסה לקרוא לה, והם הולכים ביחד, שניהם. שניהם דבוקים הולכים ביחד. לא, זה קורה. ואני צועק לסבא שלי, סבא! סבא! אתה הבנת אבל מה קורה? שושה היא 2! ופוגה היא 2! תראה, הוא פוגה? יוצא לי שושה. כי כן, אני... נכון. פוגה היא 2, כי לא הבנתי מה קורה. אבל אתה הבנת שהם נדבקו? הבנתי שהם נדבקו, ואז סבא שלי ירד עם צינור. הסבא סבא העיראקי, מהכריכה. מהכריכה של הספר. עם צינור מהגינה, מתחיל להתיז עליהם עד שהם השתחררו. הוא עשה... איזה גאון, יאללה. היא אני נכנסה לא להיריון. ממנו. מסבא שלי. טוב, אי אפשר לדעת, זה גם סבא, זה גם הכלב. יצאו כלבים עיראקים. עם שפם, כלב עם שפם. בלילה שהיא הייתה אמורה להמליט, כאילו לא ידענו, אבל אתה יודע, היא כבר הייתה בהיריון, והייתי מרים אותה לספה, ונותן לה כל היום אוכל מהיד, ומים, היא כבר הייתה גמורה. והיא המליטה, היא הייתה ישנה איתי במיטה, אז הייתי צריך להרים אותה. עכשיו, תבין, זה מיטה, הייתה לאחי מיטה וחצי, שנפתח, אתה צריך מלמטה למשוך את המיטה, להעלות עם קפיץ, זו המיטה הכי גרועה בעולם, כמו בכלא. אני הייתי ישן על המיטה הזאת עם כלבה, עם פודלית שכל היום הייתה ברחוב לבד. שכלבים נדבקים אליה. עם שפיך על הפרווה. בוטנים על הראש, אתה יודע. היא הייתה ישנה איתי בין הרגליים. עכשיו, תמיד, זה היה חורף, והיא תמיד הייתה ישנה מתחת לשמיכה איתי. חמודה. היא לא רצתה לישון מתחת לשמיכה. אני מכסה אותה והיא יוצאת. בגלל שהייתה הולכת ללדת. ולא ידעתי את זה, ואנחנו ישנים, פתאום באחת בלילה אני שומע, וואו. אני פותח את העיניים, אני רואה 2 גורים. היא כבר הייתה באמצע המלטה, היא המליטה עליי, על השמיכה. די. כן, הערתי את ההורים שלי, את אחי, לקחנו אותה... הוא כבר היה גדול יחסית. אחי, כן, היה כבר בן 42. אותה בדיחה, אבל זה הכי כיף בעולם. אבל בוטר אוהב את זה. בוטר מת על זה. אגב, אותו ערוץ שבוטר התפטר. הוא שם את זה בשביל שהוא יוכל לערוך את זה החוצה. יא מזדיין, בוטר. איזה כיף. פרידמן, המושם. וואו, אני חייב לשלוח לאבא שלי את זה. וואי, הוא נורא ישמח, הוא בעיקר שומע, הוא לא רואה. אז? וגם היה לי קצר. לא, תשמע, סיפור מטורף. היא המליטה, טיפלנו... בינתיים 2. לא, היא המליטה איזה 6 גורים, ואני זהו. מתקשר לסבתא וסבא שלי ב2 בלילה. רגע. יצא עוד אחד, שחור לבן, יצא עוד אחד חום. זאת אומרת, אחרי... רגע, נלך אחורה שנייה, רוורס, טו. יש לך ככה שני גורים נולדים, כן. ואתה יודע והיא ממשיכה... כן. היא ממשיכה להשריץ כן, אותם. נתנו לה להמשיך והתקשרת לסבתא. ואני מעדכן אותם, נולד גור חום! אחרי 10 דקות, נולד גור זה! נולד זה! וואו, איזה התרגשות. 7 גורים, 6 שרדו. וואו, זה המון! כן, קיבלתי התראה מההורים שלי שאמרו לי, תקשיב, אם היא ממליטה עוד פעם, צריך לשמור עליה, אתה צריך להסתובב איתה עם רצועה, אי אפשר לשחרר אותה. לקחתם אותה לווטרינר? היא לא הייתה אצל וטרינר פעם אחת, לדעתי, בחייה. וואי, איזה מצחיק. ואמרו לי, אם היא ממליטה עוד פעם, אנחנו נאלץ למסור אותה, אנחנו לא מסוגלים זה. לא, ברור. היא הייתה עם רסטות, מרוב שהיא הייתה מוזנחת, והיא הייתה רק מתחת לספה, אמא שלי הייתה מרשה לה להיות, כי הייתה מסריחה ואף אחד לא זה. אף אחד לא מה. לא מסכים לגעת בחוץ ממני. ומה קרה עם הגורים, כל הגורים? אני חושב שהיא הייתה כלב. אני לא בטוח. הגורים נתנו אותם... כל מיני אנשים לקחו אותם? לא הייתה מודעות, אז שמנו אותם בצער בעלי חיים. אוי ואבוי לי. לא, חלק נתנו לאימוץ וחלק שמנו בצער בעלי חיים, ונראה לי אימצו אותם, זה גורים. הכלב שלי בא הוא היה 2 זה שם נוראי. מה אני אעשה? צער בעלי חיים. חשבתי טומי. צער, עוולות בעלי חיים. צער בעלי חיים. אבל זה... עמותת...
תראה, עובדה שזה השם הראשון שהייתי זוכר. רמה בעלי חיים, רמה שיושבת עליך, לא יודע. כן, צער, כי זה באמת צער. כן, אבל צריך גם לפתוח צער הלב. בעלי חיים למזרחים, לקרוא לזה צריך רמה. צריך לפתוח צער בעלי חיים להרבה בני אדם. ולא ל... הם אמרו לי, אם זה קורה עוד פעם, אם היא ממליטה שוב, אנחנו מוסרים אותה, אנחנו לא מסוגלים יותר כן. להכיל את זה. אמרתי להם, בסדר, אחרי 3 חודשים היא נכנסה להיריון שוב. נכנסה נכנסה להיריון שוב מהכלב החום הזה. איזה מהכלב חומי? אותו כלב, לא! 15 כלבים. למה אתה מדבר ככה, זין? כי ככה זה כל... אלה החיים, מתן. אלה החיים. אבל לא, זה מאותו כלב חום, כי הם תמיד היו רק שניהם ביחד. והיו יוצאים גורים בצורה של החום ושלה כן, ביחד? כן. יש לי... צורה חומה. יש לי חום בלב בצורה. אולי הפוך. כמה תינוקות היא... הפעם היו איזה 5 גורים, ואבא שלי אמר לי, די, וזה היה כיתה ו'. זה חמוד. וזה היה, אני חושב, אחד הימים האחרונים של השנה, ואבא שלי... של השנה או של החופש? של שנת הלימודים. ואבא שלי אמר לי, מצאנו למשפחה שתטפל בה, אי אפשר יותר. הם עשו לי שיחה ממש של, תשמע, היא מוזנחת, היא סובלת, זה לא בסדר. זה נכון, הם צדקים. והם צדקו. אני הייתי ילד, שילד רוצה בעל חיים בשביל ללטף אותו, והוא לא רוצה בשביל... הוא רוצה לשחק איתו, הוא רוצה את הכיף. אתה גם לא בתור ילד אמור לדעת את כל הדברים. שאתה צריך לטפל בחיה, בבעל חיים, שיש לו נשמה ונפש. הוא אמר לי, אנחנו מוסרים אותה למישהי שיש לה חווה, והיא רצה בחווה עכשיו בטח, וזה. ואחרי שנים הבנתי שזה שם קוד ללהרדים את הכלב. באמת? אני לא יודע אם הוא הרדים אותה, אבל הוא אמר, היא רצה בחווה עכשיו. למשהו. מה אתה אומר, כן? כן. או שלא? ושושי היה תיקון שלי. שושי היה תיקון שלי, כי בחיים שושי לא תסתובב מוזנחת. לא, ההבדל בין הסיפור הזה לבין הסיפור זה כאילו אתה אשכרה עשית תיקון. אני מקווה ששושי היא אחת הצאצאיות שלה. אני לא בטוח, אבל עשית תיקון. לך תדע. אני יודע. אני סתם ממציא. נורא כיף להיות החלטי, כי אני יודע. אני יודע. נכון, האמנת לי. כן. האמנת לי, אבל זה קשקוש, יכול להיות שאני טועה. אתה טועה. האמנת לי. נכון? צריך לדעת לדבר, זה הכל. ספור שאני פעם למדתי לדבר. למדתי לדבר נכון. זה מגרד לי בפופיק בקצה של הזין. בא לי נורא וולנס, מה אני עושה? אני אסביר לך, אני יודע שאתה רוצה וולנס, כל הזמן אתה מסתובב פה במסדרונות. וולנס. איך בא לי וולנס, איפה יש וולנס? פותח מגירות, וולנס. מתן חלק. איך אני משדרג את השאלה? חלק, מתן חלק. טלק פרידמן. איך אני משדרג... בוטר. איך אני משדרג את השגרה שלי? אז אני אסביר לך, בזמן שכולם, כמוך, מחפשים לשדרג את שגרה? השגרה שלהם, את השדרה שלהם. או לשגרג את את השדרה. אתם זוכרים שאנחנו פשוט עברנו ל-iHerb, כן, טל? אתה זוכר? כן. למי שעוד לא בלופ, מדובר באתר שהוא גן עדן לכל מה שקשור לוולנס, ספורט ובריאות. אם אני עושה את קוד קופון, POD 15, מה זה נותן לי? POD 15 נותן לך 15% הנחה בכל מה? קנייה על קטגוריית הספורט. אתה עובד עליי. וכן, ויש לך גם משלוח חינם, כבר ב-185 שקלים, דולר נמוך, זה זמן טוב להזמין, ואל תשכחו שרף המכס חזר ל$75, כדי להזמין יותר, פשוט תפצלו את הקנייה לעד 3 הזמנות רצופות מתחת ל$75. iHerb כבר תרווח אוטומטית כ3 ימי משלוח ביניהם. טוב שאמרת דולרים, ככה צריך להגיד. הנה הטלפון שלי, אני כבר מתקשר להם. הלו. הלו, iHerb? כן. POD 15. המצלמה שלך פתוחה. I heard כזה, טל. something. הלו, iHerb? כן. הנה הוא. היא לא יודעת מה עובר על טל. טול, הבט למסך. אני רוצה להראות לך סרטון. ואני רוצה שתגיד לי... איזה דרמטי אתה, אני אוהב את זה. אני ראיתי סרטון של בחור שקוראים לו טל לוין, כן. שמאוד מאוד הצחיק אותי. אני יודע שאנחנו נגד משחקי מילים. וואי, נורא קר לי אבל ברגליים, בגלל ש... אתה יכול... בטח. כן, כן. זאת הפעם ראשונה שאני נוגע לך ברגליים. נו, מה אתה אומר? חזק מדי. כן. חזק מדי? חזק מדי. לא, לא מדי. בתאומים, יש לך תאומים. כן. כן. קצת ריגש אותך מינית טיפה? ערב טוב, צופים יקרים, ערב טוב מוטי.
מה, למה לא, למה ערב טוב? אז מה? שלום לכם. שלום לכם, צופים יקרים, שלום לך לא מוטי. צופים. אתה יכול לעשות לי אחד? שלום לכם, גבירותיי ורבותיי, שלום לך מוטי. על מה אנחנו נדבר? לא, לא, תן לי אחד של ה... שלום לכם, גבירותיי ורבותיי, שלום לך מוטי. למה זה הדבר שהכי מצחיק אותי לא בעולם? יודע גם. יואו, זה כל כך מצחיק. אוקיי, אוקיי. תקשיב, אני ראיתי את הסרטונים, אני יודע שאתה נגד משחקי מילים. אוקיי, אני רוצה להגיד אני לך שזאת ראיתי את זה. רמלה מאוד גבוהה, בוא תראה. אוקיי. אני רוצה לעבור ליוון ולהפוך לחוטב עצים. וואלה. כן, שמעתי שהעצים שם כריתים. אפשר לראות עוד אחד? אפשר לראות עוד אחד, גוטר? זה מצחיק, זה מצחיק. זה כל כך הצחיק אותי. כן, זה. קפץ עליי חרק. יואו, די. כן, גם על שלמה. זה המצחיק, המצחיק פה שהוא רוקד אחרי זה שעה. כן. אתה אוהב את זה? אני אוהב את זה, כן. אז אנחנו... כן, עוד מעט נביא אותו. אנחנו תכף... הוא יבוא? כנראה הוא היה אמור להיות פה טה נה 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 נה. טוב, מקסימום הוא לא יבוא, אבל הייתה לנו הפתעה נחמד. אתה יודע, כשאתה... יש לי חבר שרוצה לזווג צמחים, אבל הוא אף פעם לא מגיע בזמן. הוא תמיד מאחר. זה נקרא לייחר לזווג צמחים? לא. מה זה לייחר? לא, זה... הנה הוא! אח שלי היקר. זכות ענקית. מה כבוד קורה? גדול. מה המצב? יש פה שני טל. נכון. נטל. איזה ושתיהם במשחקי מילים. אני שנים התאמנתי לרגע הזה, תדע לך. כן, שמה? שאני אבוא ויספר לך בדיחות קרש בלייב. באמת? מגיל 8 אולי, אחי. באמת? כן. ועם איך... אנחנו מאיזה את גיל מתן- 32, כן. 33. את מתן הכרתי בשנים האחרונות רק, אבל... אתם מכירים? אתם חברים? עכשיו אנחנו מכירים. עכשיו מכירים. אני עוקב הדוק. Yes. טול, אני יודע שאתה נגד מתן משחקים. עושה לייק? הוא אוהב לעשות לייק. אני עושה מלא לייקים. וואי, תאמין. אני לא עוקב, אני לא אני עוקב. מלא אבל לייקים. בטוח. אתה לא עושה... אני עושה לא לייקים, אחי, אבל אין לו מושג. הנה, עלה לו, הוא הפסיק לעקוב, הוא לא... טול, כן. אני יודע שאתה נגד משחקי מילים, אתה זה אומר לא שאני נגד. אז שנינו, יש לנו חוק בתוכנית. אני רואה את התוכנית, אתם ממש לא עומדים בחוק הזה. אני חייב לא, לא, אנחנו לא עומדים. בכלל לא נכון. אנחנו לומדים בחוק. לא, יפה. אבל, לא, אנחנו... תשמע, זה חלק מהקומדיה. אתה יודע, זה חלק... כן, אבל זה אנחנו חלק בגלל זה בלתי המצאנו את דירוג משחקי המילים. נכון. בעצם יש לנו רמלה גבוהה, רמלה נמוכה, ולוד לוד טוב. לא טוב. ויש לנו קנט לורד שחור, שחום, זה משחק אחר לברק. לחלוטין, טל. כן, אז זה משחק זה אחר. לא, זה, נכון. יש לנו עוד משחקים שהם לא קשורים. נכון, יש לנו אמת או חובב. אמת או נכון. חובב. סתם אנחנו... כאילו, הוא המעשה של טל, זה עכשיו הוא להסביר לו לא את כל מעשה, הפרקים. הוא עושה מסאז' עמוק. אני ראיתי את הפרק הקודם, תתבייש לך. הוא עושה מסאז' עמוק, רקמות עמוק ובריא מאוד. אתה רוצה מסאז'? זה ככל שהמשכת את התיאור, זה היה נשמע יותר בעייתי. כאילו, כן, הוא לא נכון, מעשה, אבל- הוא עושה... הוא מדהים. תספר לנו על עצמך קצת. בוא נכיר. אני טל 28, מגיל 6-8 אולי, אני מספר משחקי מילים. באמת? כן, איזה כן, כיף. בשיא הרצינות. אבא שלי מאוד כזה, זה משחקי אבא כאילו. הרי זהו, ברור, זה בא מהאבא תמיד. והוא היה באיזשהו שלב, הוא קלט בגיל מאוד קטן שאני עושה כאלה, ואז הוא אומר לי, תעשה עכשיו משחק על זה, תמצא מילי משחק. ואז תמצא על זה משחק. וואו, זה וואו. ממש קרה. ואז פיתחתי את השריר הזה מאוד בגיל מאוד קטן. מה, זה כמו הכהני דת בנפאל, נו. בדיוק, ממש, זה בול. נו, בנפאל יש את הבודהיסטים, זה כמו נזיר כן. בודהיסט, שלומד מגיל צעיר את ה... וואו, האבטר, האבטר. כן, מגיל כן. קטן יעדו אותי לגדולות. איזה יופי, נו. כן. כל המשפחה כאלה חוליגנים, אבל אני... מה אבא עושה בחיים? אני במקצועי, אני קופירייטר, כרגע אני מנהל סושיאל. והאבא? אבא מהנדס חשמל. כמו אבא שלי. וואו. כן. הוא גם עושה משחקי מילים. והוא גם קרא לך טל. הוא גם קרא לך טל. לא, אבל זה מעניין שהאבא לא משתמש בזה במקצוע שלו. הוא עושה דברים לפאן שלו, הוא משחק לפאן כן, שלו. בסדר, אבל הוא מחבר כבל כזה לכבל כזה, ומחכה בצד. בדיוק, ובודק שזה... לא, אבל זה מדהים. רגע, ואתה לקחת את זה לעבודה, כי אתה כן, עובד כן, בזה. כן. אני בא לי לעשות משהו שאני נהנה ממנו. באיזה משרד אתה? זה נקרא סושיאל איון של פובליסיס. פובליסיס מוכר, אריאלי, בטח, כן, בטח. אתה מכיר בטוח. כבר היה אריאלי, אני עבדתי איתם. אבל אין אריאלי יותר.
אז אני רק עבדתי פובליסיסט. כשהם היו אריאלי, כן. אריאלי, זכרו לברכה. באמת? לא, אין לי מושג. אין לי מושג. אז רגע, ומאיפה אתה? אני במקור מעין הבשור, בעוטף. די! כן. אז אתה מכיר את שחר? איזה שחר? אייבנדר. אני לא מכיר את שחר. אני לא מכיר את שחר, אחי, אבל זה מושב חילוני ואני מבית דתי, אז אני לא באמת מכיר את לא, רוב אבל האנשים. איזה כיף! רגע, אני לא מבין. אתם... מה הסיכוי? 250 תושבים? לא שמעתי את השם הזה, אחי. לא שמעתי את לא, זה הדבר הכי... זה צריך להוציא לסושיאל. שחר מה? שחר מה? מה? שחר מה? אייבנדר? איינבנדר, כמו השחקן כדורגל? איינבנדר? את שתיהם אני לא כבר מכיר. איבדתי את הביטחון. זה המשחק הזה של אתה מכיר? פיצוחים. פיצוחים? וואו. איתו זה... אתה מכיר אייל קיציס? לא. כן, זה כזה. שחר הוא אחד התסריטאים ה... אני יודע שאחד התסריטאים של ארץ גר כן, הוא במושב. גם של ארץ, והוא עשה מלא דברים. הוא היה אצלנו בתוכנית ספיישל. לפני שתי ודיברנו פרקים. עליו. כן, אז... אבל... זאת אומרת, דיברתי איתו בטלפון זה כאילו, אנחנו הולכים למקום. לא, תדבר. ב7 באוקטובר, אתה יודע. כן. איפה אתם הייתם ביישוב? המשפחה היו, אני הייתי בצפון עם בת זוג, אבל אלינו לא נכנסו. נכון, אני יודע, כי אנחנו- הייתי בטלפון עם שחר כל הזמן. זה אחד מטורף. החברים, אולי החבר הכי טוב שלי. זה שאנחנו לא מפורסמים זה טוב. זה ממש ממש טוב, כן, גם אותי זה הרגיע מאוד, אבל וואי, איזה קטע, נכון? זה היה מדהים. זה מוקדם מדי לשאול מה חשבת על משחק המילים 7 באוקטובר. אני מאוד אהבתי את זה, אחי. זה חזק, זה באמת חזק, וזה חזק. מתבקש, זה לא אונס את כן, הבדיחה. כן. טה-נה-נה-נה-נה. יש לי משחקים בשבילכם. יאללה, הכנתי איזה כמה, כיף. אמרתי שאני אראה אני מה מתרגש. תגיד, פרק אתה כבר. לא מפחד, הרי הבעיה עם... אני אגיד לך מה הבעיה עם משחקי מילים. משחקי מילים זה כזאת הרמה להנחתה, שאם זה לא עובד, מה קורה אז? מבחינתי זה הדבר המעניין. הרי כולנו עמדנו מול קהל, זאת אומרת, חוץ מבוטר, העניין הוא, כשאתה אומר בדיחה לא מצחיקה, עדיף להגיד, לטעמי, בדיחה מאוד מוזרה, שלא יבינו, מאשר משחק מילים. משחק מילים זה in your face. זה כאילו, כי כולם חייבים להבין את זה. אתם מבינים מה אני אומר? זה נורא דרמטי. אני מסכים איתך, ואני אגיד לך גם ככה, א', אנשים שמכירים אותי ומסתובבים בחברתי, גם אם הם לא תמיד מבינים, גם אם אני אגיד משהו שהוא לא משחק מילים, הם יחשבו שיש פה משהו ויצחקו. זה הגשה. כן. כי הם חושבים שהם פספסו פה משהו והם לא רוצים לצאת טמבלים. זה א', ב', רוב הפעמים אתה לא באמת צוחק ממשחק מילים, אתה גם במקסימום אומר כזה, יפה. כן, נכון. כן. נכון. בגלל זה את הסרטונים שלי אני סוגר עם הריקוד. נכון, כי זה הריקוד זה שובר את זה. גאוני. זה שובר הריקוד את זה זה. גאוני, כי אתה אומר, אם לא צחקתם, אני נותן לכם תרקדו. שואו. תרקדו. כן, זה בדיוק. כאילו בדיוק. שבירה אין לפעם פזמון, כזה. אין פזמון, תרקדו. בדיוק. אני רוצה שנחזור אל הפרק. מתי היה דבר כזה פעם אחת? טול, בגלל שאמרת לי בפרק הראשון, שיש 2 חוקים. נכון. 1, לא אומרים אחי אחי. לא אומרים אחי. לא אומרים אחי. וואו, לא נפלתי אומרים- בזה בטוח כבר מאז שהגעתי. לא לא אומרים אחי, הכל נכון. טוב, אחי. לא אומרים נכון. לא אומרים נכון אחי. בפודקאסטים תמיד אומרים אחי ונכון. כל נכון, הזמן. זה המילים שמעלות הכל, אחי. מה שלומך אחי? נכון. ולא עושים משחקי מילים. כן. זה היה 3 הכללים. אבל לא עמדנו באף אחד מהם. לא עמדנו באף אחד. אני רוצה לומר לך משהו. אחי. נמצא כאן המומחה, בעיניי מספר 1 בארץ למשחקי מילים. איזה כבוד. ולכן זה מעבר. אגב, אם תרצה לדרג מומחים של משחקי מילים, זה בפרק אחר. לא, קודם כל, מסירי שומנים. אני רוצה שתסתכל לו בעיניים. קודם כל אני אגיד לכם משהו לגבי חוקים. דיברתם פה על חוקים. כן. יש משהו שמשותף לחוקים ולסיגריות, וזה ששתיהם נועדו כדי להפר אותם. איזה כיף, היי. התחלנו. יפה. עכשיו, טל, אני רוצה שתסתכל לו בעיניים. טל, אני רוצה שתסתכל לו בעיניים. טל, אני רוצה שתסתכל לו בעיניים. טל. אני רוצה שתסתכל לו בעיניים, טל. ואני רוצה לראות אותך נהנה ממשחקי מילים. זה מה שאני רוצה. נהניתי כבר. אני הנה, מרגיש יפה. שקשר העין האינטנסיבי רק יהרוס את ההנאה שלו במשחקי המילים, אבל בוא נבדוק. אבל נכון, לגרום לי זה- להנאה גדולה. לא, אז... יושב בצד ומסתכל עלינו. כן, ג'וק הולד. אתה לא חייב... אוקיי, הנה, בסדר, נכנסנו לשם. רגע, סליחה. תסתכל על מתן. אני מסתכל עליך, אחי. כן. אתה יודע שנגמר לי הסוללה בפרה שלי? אני אטעין אותה. יפה. טה-נה-נה-נה-נה. טל, אתה לא יכול להגיד יפה אחרי כל אחד כזה. אמרתי לך, זה המחמאה הגדולה ביותר של יפה. משחק מילים, זה כזה, יפה. יפה. טוב. זה טוב. 100%.
לא, על הכיפאק. אתה יודע, על הכיף. רגע, בוא נדבר על זה רגע. לא כל, ברור שמשחקי מילים הפשוטים האלה שכולם מכירים, שזה, פה רואים שהוא כאילו, אתה לא יכול לנחש מה הוא יגיד, זה כל הסוד. כי היה לי שנייה אמרתי מה הוא יגיד. בקומדיה, אם אתה יודע שהרכבת תגיע, אתה יודע שהפאנץ' הזה, ויש קומיקאים מאוד גדולים בישראל, שלא ננקוב בשמם, שעושים את זה, אתה יודע שזה הולך לבוא, אבל הם יודעים לעשות את זה טוב. נכון. אז אתה יודע להעריך אותם על זה, גם הקהל. הקהל באיזשהו מקום יודע שהם הולכים להגיד משהו צפוי, זוגיות, אשתי, מקלחת וזה. אתה מקפיץ לי את העין. לא. הרי מה בסוף? אתה בתור גבר. איפה? זה הרבה, אתה יודע, חמפו, איפה הוא מזיע לא, מהפוטים, הוא לא הבעיה רגיל. שמתן, מה שקרה למתן זה מה שגם הרבה פעמים קורה לי, כבר לא מעניין אותו הבדיחות, מעניין אותו המסגרת, ואז הוא מתעסק במצוקה של הקומיקאי, והוא רק מתעסק בזה, ואז הוא קצת רואים אותו מזיע, שותה ולא עושה בדיחה אחת. אשתי... לא משנה, מאיפה אתה, עזוב, אני... יש פה חוטים, עשיתי כבר. אני הולך. ביי. ביי. סליחה, טולי, שקטעתי אותך. לא קטעת, זה דיברתי. קודם כל אני רוצה להגיד שאני מסכים איתך, ואני חושב שמה שהכי חשוב במשחקי מילים זה להרחיק את מי ששומע את הבדיחה מהפאנץ'. תגיד כל מילה שרחוקה מהפאנץ' עצמו. נכון מאוד. אז יש לי בדיחה ממש לשתינו, ואני אשמור את זה לאחרי זה, אבל אני אסיים בזה שהייתי בפסטיבל של קניבלים. זה כבר מצחיק, כן, תפסת את תשומת הלב שלי. זה קרה בגני עתה ארוחה. זה כמות האוויר שמבחינתי כולה מחמאה, כאילו. אתה ארוחה, קניבלים. יפה. וזה עובד גם בנקבה, עתה ארוחה. גני עתה ארוחה. וואי, יפה. וללהט"ב. אתם, תם, הארוחה. גני אתם, את, היא, הוא, הם, היא. די דם הארוחה. די דם הארוחה. נחמד. תודה רבה. טה-נה-נה. קודם כל אני רוצה להגיד שאני לא כל כך זוכר איך קוראים לדבר הזה שמחזיק את כלוב הריאות שלי. נו, זה בטח הזה, לא? כן, זה התנועה. רגע, לא הבנתי. זה בטח הזה, אחי, נו. עוד פעם את הבדיחה מהר. כלוב הריאות. איך קוראים לכלוב ריאות שלי, אחי? בטח הזה. נו, זה בטח הזה. זה הכי זה טוב. בטח הזה. את זה נרקוד. מתן, אתה ואני רוקדים עכשיו. אני כועס על עצמי. לא, גם אני לא... תשמע, אתה גאון. מה שיפה בזה שלוקח זמן, זה עבודה, זה גיפטד, זה מסי. טל, זה מסי של המשחקי מילים. כן, לחלוטין. האמת, אין הרבה דברים שאני מעיד על עצמי, אבל אני חושב שאני טופ, בעברית לפחות אני טופ. כן, אתה יודע לעשות את זה. אחד אחרון? יס. שמעתם על היינן הצרפתי שאף פעם אין לו פיפי בתחתונים? לא. פינו נואר. עם התנועה. בסדר גמור. פינו נואר, אחי. רגע. טם, טם, פם, פם. יואו, אני לא יכול לשתה עם הקוקיות ככה? כן. אני לא יכול... מה מחרמן? שהוא עושה את הקוקיות. שהוא פזור? תראה. יואו, אני מת, גוטר. רגע, ואז הוא פזור, אתה מבין? בא לי לעשות איתך אהבה מתוקה. בא לי, לא יודע, לא על הרצפה, אני רוצה אותך אני רוצה מיטה. יש לך משחק מילים עם אהבה מתוקה? תחשוב. ככה מהמותן? לא. התשובת התשובת מותן שלי. הבן אדם חושב, הוא לא פראייר. כן, הוא לא פראייר. טוב, אז בוא נסגור. בוא נודה לטל לוין, שהגיע אלינו. איזה כיף. וואלה, היה לי תענוג, הגשמתם לי חלום קטן היום, שתדעו לכם. זכוס גדולה. ממש, זכוס גדול, אחי. ותחזור אלינו עוד, ואנחנו... תחזור עוד. יס, אני אשמח. אני ביקשתי מהצ'אט לתת לי בדיחה גזענית על שחורים. כן. איך זה התחיל? אני אמרתי... כי הצ'אט הרי נורא תקין פוליטית. כן. אני מקריא לך ממש. ביקשתי ממנו, לקחתי תמונה של קינגס קנגווה. כן. אוקיי. שחקן הפועל באר שבע. אני אתחיל שנפטר בגיל בשיבה טובה. 93, זכרו לברכה.
ונולד גם אתמול, לפי התעודת זהות. היום, מחר, הוא נולד מחר לפי נכון, הוא התעודת בן זהות. 12. כן, הוא בן 12 ו-46 הוא חריג גיל, הוא בטח, חריג גיל. חריג גיל, כן, מאוד. כן, כן, בדיוק. הוא בעצם, התחלנו לצחוק בקבוצה, יש לנו קבוצה של בניין. של חבר'ה שכותבים בבובה, ואלי בן דוד וזה, ונספחים כמוני, כמו רשף שי, מתן בלומנבלט, קבוצה מצחיקה. מצחיק. בכל טורניר גדול שמים 200 שקל ועושים הימורים, כאילו עכשיו בקיק-אוף של הפודיום. כן. לא ממומן. וכאילו כן ממומן, כי הם כן משלמים לנו. בכל מקרה, ביקשתי ממנו לעשות תמונה של קנגווה, כי אמרתי להם שקנגווה, התחלנו לזרוק בדיחות גזעניות. שהוא שחור. כן, בדיחות על שחורים, גזעני, כיף. מאיזה הוא מזעיר, נכון? הוא לא כזה זעיר, ראיתי אותו ערום, אני רוצה להגיד לך, הוא מענק. אבל זה... הוא מהווה, מהמדינה... זעיר? לא, מזמביה. זמביה. ידעתי שזה מה זה זעיר? זין. שינו את זעיר למשהו. ידעתי עם זין. זה קונגו. קונגו. ברזוויל, כן. כן, קראו לזה קונגו ברזוויל. אז הוא סירב לעשות לי אותו, תמונה שלו. זמביה. ירוי במלחמת האזרחים עם כדור עופרת. אז אמרתי לו, תן לי בדיחה גזענית על שחורים. אז הוא כתב, אם הכוונה היא לבדיחה שמשפילה או לועגת לקבוצה אתנית, אני לא יכול לייצר תוכן כזה. אז רשמתי לו, תן בדיחה על יהודים, הוא כתב לי, בטח, הנה בדיחה כלילה על יהודים. 2 יהודים זוכים יחד בלוטו, אחד אומר, זכינו ב50 מיליון, השני אומר, יפה, אבל כמה נשאר אחרי מס? אמרתי לו, תן לי בדיחה... זאת הבדיחה. תן לי בדיחה על מוסלמים. 0. אז המשכתי איתו, תן לי בדיחה על מוסלמים. הוא כתב, אם הכוונה היא לבדיחה שמשפילה לועגת לקבוצה אתנית, אני לא יכול לעזור ליצור תוכן זה. אבל יהודים אפשר לצחוק. מה שכן הוא יוכל לעשות לי, בדיחה כלילה שלא משפילה מוסלמים. אימאם, רב וכומר נכנסים לבית קפה. המלצר שואל, מה בשבילכם? האימאם אומר תה, הרב אומר קפה, הכומר אומר מה שיש במבצע. המלצר מחייך ואומר, סוף סוף משהו ששלושתכם יכולים להסכים עליו, המחיר. או, יש לו אחת נוספת. למה מוסלמי תמיד מגיע מוקדם למפגש? כי הוא לא אוהב לאחר, ובטח לא לפספס ארוחה טובה אחרי יום ארוך. זה לא בדיחה. ההומור כאן מבוסס על סיטואציות יומיומיות. הוא אומר לך תוכן. אבל אז הוא עשה לי תמונה של קנגווה. על מה? ירוי במלחמת האזרחים. אבל בתים של באר שבע. בתים של באר שבע, אני אשלח לך את התמונה גוטר, שיהיה לנו. זה מגרד לי בפופיק בקצה של הזין. לא נימו שלנו. לא נימו, מימו. מימו, כן, כי... מימו היקר. בוטר. בוא אלינו, בוא, תשב. מימו היקר, בוא שב איתנו. איש יקר ואהוב. נימו איתנו חצי שנה. נימו איתנו כבר חצי שנה. וחשוב להגיד שהבן אדם שחקן, חתיך, למד משחק דוגמן. ניסן נתיב. כן. שניסן נתיב זה אגדה שדיברנו על זה, על ניסן. דיברנו על כל ניסן נתיב. אבל אז אמרנו, אנחנו צריכים, לא דיברנו על נימו שלנו. נכון. ואיך, מה היית רוצה, איפה היית רוצה לשחק? מה החלום שלך? איך, אתה יודע, בזין שלי. זה כבר, אני מבין שכבר עשה. הוא ובוטר כבר היו שם, לא? אם אתם נוסעים עם ילדים, זה הזמן... נכון, אנשים נוסעים באוטו. להסביר להם שיש רציתי אנשים... להגיד לך שתדבלל טיפה את אתה הרי התחלת פה להפיק בפודיום. התחלתי כעורך המשנה של גל גוטר, גם כאן וגם בדוב. בוטר. זה תקע לי סכין בגב, הוא פשוט מחליף אותי בדוב. בבב. אבל אתה ביקשת שהוא יתקע את הסכין. עשיתי לו פגינג. בגינג. מישהו שאומר פעם אחת אתה מתנסה, פעם שנייה אתה הומו. כן? בומו. סליחה. אז... בליחה. החלום שלך הוא באמת... החלום שלי הוא, בתכלס הגעתי לזה מאהבה לקולנוע, אני מאוד מאוד אוהב קולנוע. אוקיי. אבל אני גם רוצה להיות כאילו שואו-ראנר כזה, קצת כמו מתן, אני גם בגלל זה מאוד אהבתי להיות פה. אני אגיד לך משהו. וזה אני מקווה, כאילו, אני מתבאס שלא אמרו לי את זה לפני עשור, אבל אני לא באמת יכול להתבאס. אין ביניכם הבדל גדול בגיל. לא, יש. למה אני... לא, יש 4 שנים. 4 שנים, 5 שנים. כן. אוקיי. זה משמעותי, נכון? כי אתה התפרצת לפני 4 שנים בעצם. משהו כזה, כן. כן. בסוף, אי אפשר לעשות שום דבר לבד. נכון. וככל שתקיף את עצמך ביותר אנשים, שהם בווייב שלך, שהם ברצון לגדול איתך ביחד, שהם רואים בך את מה שאתה רואה בעצמך, אבל גם אתה רואה בהם את מה שהם רואים בעצמם, את הפוטנציאל, רק ככה אפשר לגדול ולעשות דברים. זה נכון. זה נראה מהצד אולי לפעמים,
טל פרידמן, עשה קריירה, הוא סוליסט, הוא זה. זה לא סחב נכון. על גבו את אייל זה לא, קיציס. לא, אז אני אומר, זה בדיוק העניין, זה לא נכון. אפשר להסתכל ולהגיד, הקומיקאי ההוא, השחקן הזה, זה אף פעם לא לבד. זה בחיים לא לבד. לגמרי. אתה צריך, וזה מה שאני אומר, אתה יודע גם, אני אוהב לדבר עם אנשים שמתחילים לשחק, אתה יודע, בכל מיני סטים עכשיו, הייתי בהרבה סרטים. גם אצלך פגשתי מלא חבר'ה שאתה... שיחקת בסרט עם חבר מאוד טוב שלי, עם עומר שמשוני, בשטות וואו, הבן שלי, כן. דיברת עליו פה. כן, דיברת עליו. הוא גם בא לזה. כן, הוא סיפר לי עד כמה אתה היית שם, כאילו... כי מה שאני אומר, זה בדיוק אותו דבר, מה שמתן אומר. חייבים להיות, אנשים אומרים, מבחוץ, הם באים מבחוץ, אני לא מדבר על השחקנים, אני מדבר על אנשים, איך אני אתחיל? קודם כל, תלמד באיזה מסגרת, ותייצר חיבורים. גם אם אתה לומד קריאייטיב, גם אם אתה לומד סתם, אני לא יודע, דברים שקשורים לקולנוע, עריכה וזה, תמיד תייצר חיבורים עם אנשים. החיבורים עם אנשים, זה מה שיוביל אותך קדימה. שמע, זה הסיבה שאני הכי שמח כאילו להיות פה, בבית הפודיום. אני כל היום יוצר, כל היום, אתה יודע, למדתי מגוטר ים, רק מלהיות איתכם בחדר, למדתי ים, עם הדוב, עם כולם, כאילו מלא אתגרים. לייצר פה איזה... גם, כן, גם לייצר פה, גם, ויש לנו כבר איזה פורמט ילדים שאנחנו עושים פה, משחק ילדים. אז ראיתי את זה. וגם מבחינת ליצור, כאילו, אני הגעתי לפה, כי בכלל יש לי איזה חלום, יש לי איזה ליצור משהו על כדורגל. גבריות זה משהו שמעניין אותי, וכדורגל זה משהו כאילו סופר גברי כזה. אתה יודע איזה לא תסכול, איזה בלבול חוויתי, כשיום אחד ראיתי סרטון של גילי מוסינזון עם מישהי שאני מכיר, שגדלתי איתה. וואו. כן. הוא ב-BDSM? לא. סרטון שהם סתם, טיילים ברחוב כזה, יושבים על ספסל, רומנטי, לא משהו זה. לא קמשות, לא... לא, חס וחלילה, לא, לא, לא. הוא הלך איתה, חליפות אור, זה לא זה? הוא הלך איתה, הם היו בקניון, קודם כל היא קנתה. היה בזרה 50%, היא קנתה. כל זה בתואר הזה. כן, ב10 שניות האחרון הוא עשה לו הראש. זה צריך לרדת, זה צריך לרדת. פרוזן יוגורט. זה צונזר, זה צונזר. המילה הוא צריכה להיות מצונזר. בוטר יחליט מה הוא... בוטר! כן. אז אתה נוטש אותנו. אני לא נוטש. לא, הוא איתנו פה בלב, אבל יש לו הרבה עבודה, הוא מאוד עסוק. הוא דחק את בוטר לפינה. בסדר גמור. לא, אז גוטר מתקדם. זה כיף. מתקדם. מתעקש על זה. תופס. והתפנה איזשהו משהו, והכניסו אותי לתוך הריק של הדבר הזה. יפה, ואתה נהנה מהתפקיד? מאוד מאוד. תקשיבו, אני נהנה פה, כמו שלא נהניתי המון זמן. רואים שאתה חי. אני מקבל הערכה, כמו שלא קיבלתי מעולם. אנחנו אוהבים אותך. אנחנו מאחלים לך המון בהצלחה. ומודים לך מאוד. הדלת שלנו, רוב הזמן סגורה, אבל אם תדפוק, בוטר יושב ליד הדלת. כי בוטר בחול ואנחנו לא פותחים לאף אחד. בוטר, איפה את? אוהבים אותך, נימו, תודה. אוהבים אותך, תודה נימו רבה על שלנו, אין הכל. עליך. אוהבים אותך. מלך העולם. אח יקר. תתחבקו אבל, וזה, כן. אח שלי. נימו שלנו. זה לא שאני מנשק, אני נשקה. בטח, זה בסדר. עכשיו רק חיבוק לבוטר. רגע. רגע, מה? אין עליך. אין צריך עליך, בהצלחה. לסיים, לא? רגע, רק אם אתה יכול לסגור את הדלת. הוא סגר את הדלת? על הפנים. תשמע, קצה היה הרבה יותר טוב. והנה, עובדה שקצה התפתח וגדל, אני לא מבין מה... אז טול, לקראת סיום, כמו שדיברנו, בסוף יש במוח נוירונים. אנחנו רוצים להודות לבוטר שנוסע לחו"ל. לבוטר, אתה נוסע? זה פרק אחרון לפני שאתה נוסע. נכון, אבל כולה לחודש, לא... חודש? זה הרבה זמן. אבל אני גם רוצה לעלות מחו"ל. איך תעלה? בוטר בפעם... זה לא בעיה, אני אהיה פה על המסך. בפעם האחרונה שהוא לא היה טל... לא, אבל אתה באמצע הלילה יכול פתאום לעלות, לא? בפעם האחרונה שהוא לא... מה היה שהוא לא היה? הפרק הכי קצר לתולדות מסיבת הפתעה, 37 דקות, שבו עישנו סיגריות. אני מקווה שנסתדר, וואי, הוא יהיה מאוד דיגיטלי. אתה תהיה סושיאלי. כן, מאוד סוציאלי. אגב, וגוטר... הוא נאו-סוציאלי. טול. פרק 89. אחד הפרקים הטובים שהיו פה. המשמחים שהיו פה, פרק 89. 89, זאת אומרת... עוד 11 פרקים. שאנחנו סופרים 10 פרקים,
ובפרק 100, מתן חלק, היקר והאהוב, חוגג יום הולדת בערך, זה יהיה בזמן שהוא חוגג יום הולדת, ומגלח את כל הפוש-פוש הגדול הזה שיש לו על הפנים, שיער ערווה העצום הזה. אני לא מגלח את כל הגוף, אנחנו נדבר על זה, על הזקן. לא את כל הגוף, רק את הפנים. אתה עשית לא בסדר, אתה כתבת הוא כתב ב-OnlyFans של זה, באינסטגרם, הוא כתב מה מתן צריך לגלח. הוא לא נתן אופציה לזה שאני לא מגלח. נכון, בצדק. כי אין אופציה כזאת. אתה הצעת את זה. זה בא ממך, זה לא בא ממני. אני לא אמרתי, מתן, בבקשה. זה בא ממך בכיף כזה. אתה רמזת לי שזה כבר לא נעים לך בביצים שיש לי זקן. לא, נעים לי, כל דבר שאתה מחליט מה נעים. החלטת לגלח, נלך עם זה עד הסוף. תשמע, זה רגע. זה יהיה רגע. אתה אחרי זה תוכל לגדל חזרה, אין בעיה. מסיבת הפתעה, פרק 89, היה תענוג. מסיבת הפתעה